כמה סטארט-אפים ישראלים נכנסו לעניין הזה בכל הכוח. כתבנו עופר חלפון מספר על אפליקציית פולי שהיא אמורה, לפחות לפי דבריה, לתת 80% סיכוי במציאת מקום חנייה. בואו נראה. בעיית החנייה היא כבר לא רק בעיה שמי שמגיע לתל אביב, גם בערים נוספות, מצוקת החנייה גדלה מיום ליום. שעה, חצי שעה, 40 דקות, אני לפעמים עומד, מחכה עד שמישהו יזוז. בתל אביב הזמן הממוצע לחיפוש חנייה הוא 21 דקות, יותר מבכל הערים הגדולות בארץ. לקח לי קרוב ל-40 דקות. למצוא חנייה. לפני כ3 שנים פרצו לעולמנו כמה אפליקציות שביקשו להקל על הנהגים למצוא חנייה, אבל הן לא הצליחו לסחוף. יהושע בן נון, 32, תל אביב. סטארט-אפ ישראלי, פולי, מבקש להציע מוצר חדש. כאן לא מבטיחים מקום חנייה שהתפנה בזה הרגע. פולי בעצם מבקשת ממך לבחור את החניון הציבורי שבו תרצה לחנות במקרה ולא תמצא לך חנייה ברחוב. המערכת תיתן לך ותציע לך מסלול ספציפי לך לניווט ברחוב, באותם רחובות שאנחנו בטוחים או לפחות מאמינים שבו הפוטנציאל למצוא חנייה הוא הרבה הרבה יותר גבוה. יצאנו עם זוהר לנסיעה בתל אביב בצהריים. התחנה הראשונה הייתה רחוב יהושע בן נון, סמוך למתחם בזל העומה. אנחנו נבחר בחניון של אחוזת חוף, שם הוא 12 שקלים לשעה. פולי מזהה את החניונים הציבוריים הסמוכים. 200 מטרים לפני היעד מתפנה חנייה בכחול לבן. צד ימין כאן ברחוב הזה אנחנו רואים שהחנייה מותרת. אנחנו גם אם נלחץ על הכפתור הירוק אנחנו נוכל לראות את המידע החנייתי, בעצם את אותו תמרור שבתחילת הרחוב, ובצד שמאל, ואתם יכולים לראות את זה, החנייה אסורה. בימים אלה יש עוד כמה סטארט-אפים שמנסים לייצר את האפליקציה המושלמת לנהגים. With Agug, the unique parking application that will save you a lot of time and energy. חברת אנגוג הישראלית פיתחה לוגריתם שמזהה חניות מתפנות, וזאת בהתאם לכמות המשתמשים באותה אפליקציה. ככל שיש יותר משתמשים, הסיכוי למצוא חניה גבוה יותר. נחמה וחצי. פה למראה לך את האזור, אתה רואה את החניונים. גם בתחנה השנייה שנסענו אליה עם זוהר ליד תיאטרון הבימה במרכז תל אביב, הצלחנו למצוא חנייה כ-200 מטרים סמוך ליד שביקשנו ברחוב צדדי. מניסיון שלנו 78% מהפעמים מוצאים חנייה ברחוב. אז אחרי הצלחת ווייז נראה כי האפליקציות לאיתור מקום חנייה הן הדבר הבא.